חיילי צה"ל, ברצוני למסור בקצרה מה המצב בשעה זו. בחזית הדרום, בגזרת צפון סיני כבשו כוחותינו את רפיח, שייח' זוויד, ולעת ערב כבשו את אל הריש. טור אחר עלה על כביש אל הריש אבו עגלה. כוחות אחרים כבשו את חאן יונס ואת דרל בלח, ונלחמים עתה בשערי העיר עזה. בגזרה המרכזית כבשו את מוצבי אוג'ה אל חפיר וטרת אום בסיס וחדרו אל מתחם האויב באום כתף. בגזרה הדרומית נכבשו מספר מוצבים קדמיים באזור קונטילה. בידי כוחותינו נפלו שבויים רבים וכן שלל רב כולל תותחים וטנקים. כמו כן היו לאויב אבדות רבות ולכוחותינו אבדות קלות יחסית. בחזית הירדנית במשך היום הפגיזו כוחות ירדן מספר נקודות לאורך הגבול כולו, וכן תקפו מטרות מן האוויר. גם חיל האוויר הסורי תקף מטרות בשטח ישראל. הותקפו מספר יישובים ושדות תעופה בצפון הארץ ובמרכזה. בשעות הערב אף נורו מספר פגזים מתותחים ארוכי טווח, אשר פגעו באזור תל אביב. כוחותינו הנחיתו התקפת נגד, לאחר שכוחות ירדן תפסו את שטח ארמון הנציב הוא מושב מפקדת האו"ם בירושלים, נכבש אזור זה על ידינו. כן כבשו כוחותינו את צור בכר שבדרום ירושלים ואת מוצבי הרדאר ושחזיז שמצפון למעלה החמישה. כוחות אחרים חדרו מצפון, כבשו מספר כפרים, והם סוגרים על ג'נין. במשך היום היכה חיל האוויר הישראלי מכה ניצחת את חילות האוויר של מצרים, ירדן וסוריה, בהשיגו עליונות אווירית במרחב כולו. ניצחונו של חיל האוויר הישראלי בקרבות היום הוא הישג ללא תקדים, ואבקש מפקד חיל האוויר למסור פרטים על המערכה האווירית. היום התמודדנו עם חילות האוויר של מצרים, ירדן, סוריה ועיראק. במערכה זו השמדנו כ-400 מטוסי אויב. להלן פירוט מטוסי האויב שהושמדו במצרים כ-300 מטוסים, מהם 30 מפציצים כבדים מסוג טופולוב 16, כ-27 מפציצים בינוניים מסוג איל 28, 12 מטוסי קרב הפצצה מסוג סוחוי 7 שנתקבלו במצרים רק לאחרונה, כ-90 מטוסי מיג 21, כ-20 מטוסי מיג 19, 75 מטוסי מיג 17 ועוד 32 מטוסי תובלה והליקופטרים. כעשרים מטוסים אלה הושמדו בקרבות אוויר. בסוריה כחמישים ושניים מטוסים, שלושים מיג עשרים ואחת, עשרים מיג שבע עשרה ושני מפציצי איל עשרים ושמונה. בירדן חוסלו עשרים מטוסי הנטר ושבעה מטוסי תובלה והליקופטרים. לאחר שמבנה מטוסים עיראקיים תקף יישובים ישראלים תקפנו את בסיסם H3 בעיראק והשמדנו שישה מטוסי מיג 21 ושלושה מטוסי הנטר. איבדנו במערכה זו תשעה עשר טייסים, מהם שמונה הרוגים ואחד עשר נעדרים, אשר חלקם נמצא בשבי האויב. הודעה על כך נמסרה למשפחות. פירוט אבידותינו במטוסים, ארבעה אוראגנים, ארבעה מיסטרים, ארבעה סופר מיסטרים, שני מיראז'ים, ווטור אחד וארבעה מטוסי פוגה. חיילי חיל האוויר, טרם נסתיים תפקידנו. חיל האוויר נשאר רענן ואיתן ברוחו וכוחו, ונכון להמשך הפעילות שתבטיח ניצחון לצה"ל.